טוב, אז אנחנו מציגים את הפרויקט שלנו, ארד, יאיר ומיכאל. בנינו מערכת השקיה חכמה ב-IoT. טוב, אז הרעיון בעצם בא מהעובדה שבמדינת ישראל יש מודעות גבוהה לחיסכון במים, ורצינו לבנות מערכת שתוכל לנהל בצורה אופטימלית את ההשקיה של צמחים וגינות. אז היא תהיה מבוססת אינטרנט, בגלל שאנחנו בקורס IoT, ועשינו כמה חיישנים, חיישן אור, חיישן טמפרטורה, והם בסופו של דבר הם מתממשקים עם הברוקר, ומנהלים את כל המערכת. אז המטרות באמת, כמו שאמרתי קודם, צמצום צריכה בזבזנית, ממשק לקוח שיהיה נעים למשתמש, ותמיכה כמובן בכל סוגי הטלפונים. בעלי עניין זה בעצם אנשים פרטיים, חקלאים ורשויות, כל מי שיש לו איזושהי גישה לצריכה של מים בגינות ובצמחים. מבחינת דרישות פונקציונליות, אנחנו רוצים שהמשתמש יוכל כמובן לצפות בטמפרטורה בזמן אמת, וככה להחליט אם הוא רוצה להשקות או לא. בנוסף, המשתמש יכול להפעיל הפעלה אוטומטית של המערכת, שהיא עושה את החישובים שלה, אם כדאי להפעיל או לא, והוא לא צריך לדאוג, זה גם יכבה שהתנאים לא נוחים. כל מקום שיש אינטרנט, המשתמש יכול להדליק את זה, כך שהוא לא צריך לדאוג שהוא צריך להיות קרוב לאזור שלו, וכמובן שהחיישנים יוכלו להיות מותקנים באופן ממש נוח ובקלות. מבחינת הלא פונקציונליות, אנחנו נתמוך בשפה האנגלית, האפליקציה כמובן תהיה חינמית למי שירכוש את כל מה שצריך מבחינת הערכה. האפליקציה מפותחת בשפת פייתון עם הפרוטוקול MQTT שלמדנו בקורס. היא תהיה מאובטחת, שלא יהיה חדירות של אנשים לא רצויים, וכמובן היא תתאים לכל סמארטפון. אז כמו שאמרנו, מבחינת העיצוב והתכנון, יש לנו את החיישנים של האור, של הקרינת UV ושל רמת טמפרטורה. החיישנים האלה משדרים לנו בעזרת קוד שבנינו מאחורה, וממשקנו אותם עם ה-MQTT, עם הקלאוד, ובכך אנחנו יכולים לשדר לטלפון, לסמארטפון, ולשדר את כל התקשורת ביניהם. אז מבחינת העיצוב והתכנון, אלה כאילו, זה הדיאגרמה שלנו, זה ה-use case, יש לנו את היכולות האלה, לכבות ולהדליק את המערכת, לנטר את הטמפרטורה, לנטר את החיישן של האור גם, לראות את הקרינה, לכבות ולהדליק השקיה, להפעיל השקיה אוטומטית, ולהגדיר עבור כל צמח. אז מבחינת השלבי פיתוח, זה צריך לרכוש את כל החיישנים, ולכתוב קוד שיתממשק איתם כמובן, ואחר כך להתקין אותם. אחרי זה הגדרנו את הפרוטוקול MQTT, בהתאם לכל הפרמטרים וכל מה שצריך. הכנו את האפליקציה עם הממשק משתמש וכל מה שצריך, בדקנו, הרצנו יוניט טסט לראות שהכל עובד, שאין שגיאות, ומכאן צריך להתקין על טלפון ולהתחיל לעשות בדיקות אינטגרציה של אמת, ממש לראות איך זה רץ. אז זאת האפליקציה שלנו, נראה שימוש שלה גם בלייב. אז זו האפליקציה למשתמש, היא מדמה כמובן את האפליקציה, יש לנו כאן דימוי לחיישן של הטמפרטורה, דימוי לחיישן של האור, ומשהו שידמה לנו את הממטרה. אז המשתמש כמובן יתחבר עם שם משתמש והכל, ברגע שהוא מתחבר הוא נכנס לתפריט, בתפריט יהיה לו אופציה לראות את הניטור של החיישנים, לשלוט על הממטרה הידנית, ולהפעיל אוטומציה, כדי שהכל יופעל על ידי נתונים באופן אוטומטי. אז אנחנו עכשיו נראה איך זה עובד. ברגע שהמשתמש יחבר את החיישנים, הם יתחברו באופן אוטומטי, אז יש לנו את ה-UV סנסור, את הטמפרטורה, כאן אנחנו רואים שהוא יכול לנטר את הכל, הוא רואה, הוא מקבל את הטמפרטורה, הוא מקבל את הרמת קרינה, והוא יכול לבחור אם להדליק. אז כדי לבחור אם להדליק, גם כמובן הממטרה תתממשק עם האינטרנט, כדי שיהיה תקשורת ביניהם, הוא יצטרך להתחבר לממטרה,
ומכאן הוא יוכל לבחר, אם הוא רוצה להדליק, הוא ילחץ turn on, וכמובן כאן ישתנה, turn off זה יכבה את הממטרה, אם הוא ירצה שזה יקרה באופן אוטומטי, הוא פשוט ייכנס לחלון הזה, וכאן נראה מה שקורה. הנה, ראינו שברגע שיש מתחת ל-22.5 מעלות ומתחת ל-5 UV, אז הממטרה נדלקת. ברגע שהתנאים האלה לא מתקיימים, הממטרה תכבה, וברגע שהוא יצא מהחלון הזה גם, זה יכבה לו את השליטה. הנה, עכשיו ברגע שאחד התנאים האלה לא מתקיים, אז זה מכבה לנו אותה באופן אוטומטי, וזה לא קורה. אז זה הדימוי של האפליקציה שלנו, וזה הסיכום. אז אנחנו בעצם בנינו מערכת השקיה שמבוססת IoT כדי לחסוך במים, כדי להביא פתרון יעיל לאנשים שלא כל הזמן יכולים להיות ליד הגינות שלהם והם רוצים להפעיל את זה מרחוק, וכמובן להביא את הקדמה לעניין. זה כמובן משפר את החיים של הצמחים, כי יש צמחים שדורשים השקיה יותר, נקרא לזה אופטימלית מבחינת הכמות מים ומבחינת הזמן, וככה הבעלים יכול להשקות מרחוק ולא צריך כל היום להיות ליד. וזהו, זה הפרויקט שלנו, מקווים שנהנתם, תודה רבה.